לפעמים הרגעים האלה של הביטול, כמו שנאמר על ידי חז"ל, ביטולה וקיומה, לפעמים הרגעים האלה של הביטול זה דבר יותר מכונן, יותר מלמד, ואפילו אתה לוקח אותו לדורות להרבה זמנים אחרים שיהיו לך התמודדויות נוספות שיהיו איתו. ומאתמול אני נתקל בכל רגע מישהו, הרבה אנשים ניגשים אליי לשאול אותי, הרב, מתי אני נוסע לעמונה? והרב והחברים שלי בעמונה, ועוד רגע אני בעמונה, ולמה אנחנו לא נוסעים? הרב, מה דעתך אם לנסוע לעמונה, והוא כבר נסע וזה? הרב, הלילה יש פינוי בעמונה, ובטוח שחייבים להיות שם להציל, לעזור, להגן, לשמור, ולא יודע עוד משהו אחר. אני רוצה בבקשה לפרק את זה מגורמים מההתחלה עד הסוף, שלב, אפשר לשאול שאלות, אבל אני רוצה ללכת שלב אחרי שלב. דבר ראשון, מה לא? אולי נתחיל ממה כן. אין ספק שמה שקורה בעמונה היום זה חילול השם אחד גדול. כשמדינת ישראל עוקרת יישוב בארץ ישראל, אין לך חילול וחרפה יותר גדולה מזה. כשמדינת ישראל הריבונית מיישבת, זה קידוש השם. כשמדינת ישראל הריבונית מפנה יישוב, זה חילול השם הגדול ביותר שיכול להיות. יש גם חילולי השם יותר גדולים, חס וחלילה שלא נגיע אליהם. אבל כשמדינת ישראל מחליטה לעקור יישוב, ותהיה הסיבה שלא תהיה, זה חילול השם גדול. נקודה ראשונה, הנחת יסוד. 2, אין ספק שלתושבי עמונה נעשה עוול ממדרגה ראשונה. הם עלו לשם בסמכות ובאישור, הם לא ידעו. זה כמו שהיום הדירה שלך בתל אביב, תשמע שהיא לא טובה. יכול להיות שהם גם לא היו הכי פנימיים שבעולם, אבל זה לא קשור. בכל מקום אחר זה היה מוסדר וזה היה מטופל. ומה לעשות שמדינת ישראל עוד לא גילתה מספיק כוחות ומספיק עוצמות לספח את חבלי יהודה ושומרון, ארץ אבותינו, ארץ אומתנו. ומכיוון שמדינת ישראל עוד לא קיבלה על עצמה לספח את חלקי יהודה ושומרון, אז מה שחל שם זה החוק הצבאי. אני לא נכנס עכשיו לכל הסוגיות, אתם מכירים את הכל. מה שחל שם זה החוק הצבאי, מכיוון שמה שחל שם זה החוק הצבאי, אז אי אפשר לעשות הסדרה, אי אפשר לעשות הרבה דברים אחרים. ומה לעשות שגם אי אפשר להתעלם מזה שבית המשפט כנראה לא סס להגן על חלקי מולדת. אני אומר בצורה עדינה. אם לבית המשפט היה מאוד חשוב להגן על חלקי מולדת, יכול להיות שהפסיקה גם הייתה נראית אחרת. אני לא יודע, אבל זה גם לא הסוגיה. נגיד את ההנחות יסוד. הנחת יסוד שכולנו מבינים אותה וחיים אותה, על החילול השם הנורא, על החרפה הנורא, על זה שתושבי עמונה הם לא. ועד כאן אני עוצר בהנחת יסוד שכולנו מסכימים. וכולנו מסכימים שצריך לעשות כל שיש לאל ידינו למנוע את החרפה הזאת. כל שיש לאל ידינו, עוד רגע נגיד גם מה זה כל שיש לאל ידינו. ולהתפלל כמובן, טוב, כל מה שאנחנו מסוגלים לעצור את החרפה הזאת של פינוי יישוב, וכמובן גם להזדהות ולתמוך באחינו החלוצים, שהם שם בקו הראשון כחלוצים. אני לא בטוח שהם בחרו להיות חלוצים, אבל כמו תמיד, הרבה פעמים עבודתם היא מחנכתם, אתה גדל לתוך משימה והמציאות גורמת לך להיות בלי שתרצה החלוץ שלפני המחנה. אבל אחרי שאני אומר את כל זה, אני רוצה רגע לעצור ולהגיד מה יקרה עכשיו בתקופה הקרובה ומה אסור שיקרה. בסדר? ואני אעבור על כמה שאלות. הרב, יש פינוי היום. אתם תגלו שכל 4 שעות תקבלו הודעה על עוד רגע יש פינוי. כי מתחילים להשתמש בכם. כי הכי קל לנייד נוער ממקום למקום. הכי קל להשתמש בנוער אידיאליסטי ממקום למקום. וכל רגע תקבל הודעת SMS, דחוף הלילה פינוי. אני שמקבל אותם כבר שבועיים. זה לא יהיה היום, זה לא יהיה מחר, זה לא יקרה בסופש. זה לא קורה, זה לא עובד. דחוף, היום פינוי, דחוף. אני מציע בתור התחלה, בוא נתנתק מכל עולם השמועות. נתנתק מכל עולם האינפורמציה והדיסאינפורמציה שזורקים כל מיני מטות, שמנסים, אני אומר קצת בציניות, להשתמש בנכונות של הנוער להסתדר לכל בסביבה, וברוח האידיאליסטית המאוד גדולה שקיימת אצל כל אחד. זה 1. 2, בואו רגע נחשוב, מה תושבי עמונה עכשיו צריכים? מה הם הכי צריכים ברגע זה? ומיד השאלה השנייה, איך אנחנו הופכים את הגזרה על פיה? אני חושב שכדי להפוך את הגזרה על פיה צריך 3 דברים. 1, צריך לעמוד בתפילה. אבל בבכי. לא תפילה עם פרק תהילים, זה חשוב מאוד. אתה בוכה? אם אתה לא בוכה, אז כנראה זה לא כואב.
אתה בוכה כשאתה מתפלל עכשיו על גזירת החורבן? אז זה לא קורה. ואם כן, אנחנו צריכים לעשות תשובה גדולה כדי לבכות, פה בבית מדרש, לבכות. ואולי ללמוד עוד יותר, ואולי לעשות עכשיו משמר לימוד להצלת ההתיישבות ועמונה. אז קודם כל לבכות ולהתפלל. 2, למחות. צריך למחות. צריך למחות, זה פשוט. כל מי שיכול שימחה בעיתונות על החרפה הזאת, שימחה בתקשורת, שימחה בוואטסאפ שלו, שימחה בתל אביב, שימחה ברעננה, שימחה למחות על הדבר הנורא הזה, למחות. דווקא בעמונה לא צריך למחות. הם יודעים שם שזה חרפה. צריך למחות איפה שלא יודעים שזה חרפה. נכון? צריך לנסוע לאיפה שלא יודעים שזה חרפה, ולא מרגישים ולא כואבים, ולמחות. בעמונה כולם מרגישים שזה חרפה. אז כל מי שרוצה לנסוע לרעננה, לתל אביב, לחיפה, לעמוד ברחוב ולמחות עם שלטים על החרפה, אני חושב שזה דבר חשוב. מול בית המשפט, מול הכנסת, למחות, מחאה, לא יותר מזה. אז אחרי שאמרנו לבכות ולהתפלל, להתפלל ולבכות ולמחות, כמובן צריך גם להגיש סיוע לתושבי עמונה. אבל סיוע לתושבי עמונה זה לא עכשיו. עכשיו אתם רק תפריעו. עכשיו זה רגעים שאני לא יודע מה יהיה, בעזרת השם לא יהיה, ריבונו של עולם תמיד יכול להושיע והכל בסדר. אבל עכשיו זה רגעים שאתם רק תפריעו. כי מי שיגיע לשם, מה הם עושים עכשיו? הם עוד לא עושים כלום. הם לא עושים כלום. מה אתה מסתובב שם? אלא אם כן לא באת לעזור להם. בואו רגע נגיד מה הסיבות האחרות שיכולות להגיע. כשלא באת לעזור להם, אתה רק תפריע. אני אגיד לך מתי נגיע. שאם חס וחלילה הם יידרשו לנו, אנחנו ניסע לשם כדי לסייע. להתחיל על ההר ליד, התיישבות חדשה. אנחנו ניסע כדי לסייע כולנו, בכל דבר שצריך. כשנידרש, כשיגידו לי, אני מכיר טוב את כל הראשים שם וכל זה, ויגידו לי, אנחנו צריכים אותך עכשיו. בשיחת טלפון שלי לפני רגע עם אחד מראשי המקום שם, אמר לי, אל תגיעו, זה נהיה גרוע פה, אל תגיעו. כל מי שמגיע לפה רוצה לבוא לאימות. מפזרים מסמרים, מפזרים, שורפים פחים, ונדליזם, הוא כתב לי. דיבר איתי בטלפון, ונדליזם. אל תגיעו, אתם רוצים להתאמת? אמרו לי, ואתה מסוגל, תעיף את כל החבר'ה שלך מפה, למה? מי שבא עכשיו בא להתאמת. עכשיו אני אגיד מה לעולם לא יהיה פה. זה חורבן מאוד גדול להחריב יישוב. אבל יש חורבן יותר גדול. וזה להחריב את הנשמה. וזה להתאמת. וזה להילחם. וזה ללכת נגד צה"ל, נגד המשטרה או נגד המדינה. זה חורבן הרבה יותר גדול. בבית המדרש הזה, אנחנו תמיד בעד. אנחנו בעד ההתיישבות. אנחנו בעד חלוציות. אנחנו נילחם ככל יכולתנו, אבל לעולם לא נהיה בנגב. להגיע היום לשם, או מחר או מחרתיים, זה לא משנה. אתה יכול להגיע ל3 לאווים. לאו ראשון, אתה יכול להגיע להתאמת. חס וחלילה, להגיע לאימות עם כוחות הביטחון. גם אם אתה לא רוצה להיות באימות, מספיק שלידך 2 מתאמתים, גם אתה חלק מהעסק. גם אתה חלק מהסוגיה, כי לידך 2 מתאמתים וצועקים ומקללים, ועושים עוד הרבה פעמים, אבל השוטר לא יודע להבחין, גם אתה בסוגיה. ואנשים צריכים לבחור עם מי הם יושבים בסעודה. וכמו שיקירי ירושלים לא יושבים בסעודה, שהם לא בוחרים מי יושב איתה, אל תבוא למאבק, עד שאתה לא יודע מי איתך. בכלל המילה מאבק היא מילה פוליטית, במי אתה נאבק? בשוטר? הוא השם? הוא זרוע ביצועית, במי אתה נאבק? הסוגיה הראשונה, אנחנו לא באים להתאמת. נקודה שנייה, אם אתה רוצה להפגין, אני חושב שזה נכון מאוד, אבל שם לא מפגינים. שם כולם יודעים שתפגין איפה שלא יודעים. אז אל תשתמש במילה אני בא להפגין, כשבעצם אתה בא להתאמת. כי להפגין שם לא מפגינים, שם זה לא הפגנה, שם זה... להפגין צריך, אני אומר איפה, לך למי שהחליט, לך למי
משרד ראש הממשלה, תעשו הפגנה, עכשיו אני דואג לכם לאישור משטרה, תיסעו לרעננה, לתל אביב, איפה שצריך, אני איתכם, ניסע עם כל האוטובוס להפגנה. אבל שם זה לא הפגנה. ואם אתה בא לתמוך, אז אני חושב שזה מאוד נכון, שבעוד שבוע, שבועיים, מתי אני לא יודע מה יהיה הפתרון שלא יהיה, איזה פתרון שלא יהיה. יעברו על ההר, יעברו למטה, יישארו באותו מקום, אבל צריך לבוא לתמוך. אז אם הם יישארו באותו מקום, ניסה לתמוך כדי להקים שם עוד גינה, לשפץ, לזה, עם כל הכוח העבודה שפה. ואם יעברו להר ליד, אז נבוא, לסייע, כי זה חשוב מאוד. ואם אני לא יודע מה יהיה, אבל בוא נעזור. אבל עכשיו זה לא לתמוך. עכשיו זה לא לתמוך. מאוד מוצאת דרך שהגעה עכשיו ליישוב יכולה להיות חיובית. יכולה להיות חיובית. ובטח, איך אמר לי אחד, קחו מפה את כל הנוער. הוא רק מפריע, והכל מתגלגל למקומות מאוד מאוד לא טובים. עכשיו מישהו אמר לי, טיעון רביעי, אני בא לשם כדי לרסן! חידוש עצוב. אתה? איך? איך? אז מה, אז נשאר אדישים? חלילה, מה? זה יכול להיות, אתה לא אפשר רגע אחד אדיש. אם אתה לא בוחר בתפילה, אז ידידי, היום התפללת שחרית, אתמול התפללת שחרית, בכית על המון או לא? אז הנסיעה שלך על הארון המחילה היא רק בשביל להפגין, היא רק בשביל להתאמת. מי שכואב לו כבר בוכה יומיים, כבר בוכה חודש. עכשיו אולי נדון על זה שבוכה בנושא האקשן. אבל אם אני מחפש אקשן, אז נראה לי שאת האקשן כדאי לחפש בצה"ל, שתתגייס לצבא, ותעשה אותו בדברים חיוביים, ואל תחפש אקשן בכוחות הביטחון מולכם. כן. מה לגבי סוף פקודה? מה זה קשור? אתה חייב? כן, אבל סתם, בצד אחד... סתם מדבר על זה באודיו, חבל. זה לא הנושא, מחילה, בסדר? אל תדאגו, אני מדבר עם חיילים בלי סוף על זורף פקודה. אבל מחילה, אתם לא חיילים. כל אחד צריך ללמוד את השיטה שלו. כי עוד רגע תשאלו אותי ועל מפקד, אני אגיד לכם על חייל, תשאלו אותי על מפקד. זה גם שאלה. יש הבדל בין פקודה של חייל לפקודה של מפקד. אבל זה גם לא מפקדים. כל אחד שיתעסק בשאלו, אנחנו עכשיו מדברים אלינו. חיילים שומעים ממני בלי סוף מה צריך לעשות כשמקבלים פקודה. גבעתי, כן. אז מי שולח את ההודעות, אם לא צריך אותם שם? במאבק הזה יש עכשיו 4 גופים. יש גוף אחד שקוראים לו עופרה. יש גוף שני שקוראים לו עמונה. אביחי בוארון. עופרה זה מה נזכיר אותו. אביחי בוארון, הרב יאיר פרנק וכל זה. ויש עוד 2 גופים, 3 גופים שקוראים להם המטה להצלת ארץ ישראל. המטה לעוד כל מיני מטות. שאני נזהר במילותיי, אבל לא תמיד כוונותיהם של המובילים שם הם בדיוק כוונותיהם של אנשי עמונה. גם לא אותה מגמה. אנשי עמונה זה אנשים ממלכתיים, אנשים אידיאליסטים, אנשים ערכיים. אבל כמו תמיד שיש הפגנה, מצטרפים עוד הרבה ספיחים שבאים לשם, והם לא מאותן מטרות. אני יכול להגיד שהרבה פעמים בהיסטוריה ראית שהיית, ופתאום מגיע המון נוער, המון אנשים, ואנשים מחברון, מכל מיני מקומות. מגיעים עם המטות שלהם, עם הזה, אם אנחנו פה תהיה מלחמה, פה יהיה זה. זה לא אנשי עמונה, אנשי עמונה זה אנשים אידיאליסטים, טובים, ציונים, חלוציים. הם ירימו יד על חיילי צה"ל, הם צה"ל, הם צה"ל, הם ירימו יד על שוטרים, הם. שים לב מי חתום למטה, תראה, המטה להצלת עמונה, אני לא יודע מי כל רגע קם מטה חדש ושולח הודעות ומנצל את זה, כן. עמונה כאילו שמבקשים שהגיעו בגלל שכאילו הם כאילו לא רוצים לכתוב את ההסכם בגלל שאין אנשים ביישוב, נכון? שאמרו אנחנו לא רוצים לכתוב את ההסכם כי אין אנשים ביישוב רגע אחד, שמטה עמונה, כל מאוד תושבי עמונה שולח הודעת SMS. כשהם רוצים להודיע, הם יוצאים לתקשורת. אביחי בוארון יודע לצאת לתקשורת, הרב יאיר פרנק יודע לצאת לתקשורת, הם עושים את זה המון. וברגע אחד, כולם יודעים. אמרתי לכם שיש הרבה מטות מטעם עצמם, ששולחים לכם הודעות בלי סוף. אם הייתי מביא את הטלפון שגם אני קיבלתי איזה 4 הודעות מ4 מטות שונים. מחר, אין צרה אל יעקב ממנה. תחילה. ואל תהיו כלי שרת בידי גופים. אני לא רוצה להגיד שמלכות ישראל היא לא מול עיניהם,
אבל מאז ומתמיד ככה זאת הייתה גישתם, ואני לא רוצה להוסיף, אני רוצה להוסיף עוד משהו אחד. ואיתו, לא נאריך, רציתי כבר 4:10, אני רוצה להוסיף עוד משהו אחד קצר, ככה, סביב הדבר הזה. המלחמות שלנו הן הרבה יותר ארוכות. אנחנו מבינים שהמלחמה לא תיגמר ולא תתחיל פה. זה מלחמה ארוכה, ואנחנו מתקדמים בה, והגאולה מתקדמת, ותמשיך להתקדם, ותמשיך להתקדם. אז יש ירידות, יש עליות. יש לפעמים ירידות גדולות, לפעמים יש עליות גדולות, אני גם לא יודע מה יהיה פה. אני בטוח אבל שמכל ירידה, הבית מדרש הזה הוא ירידה אחת גדולה, שצמחה לעלייה גדולה. הבית מדרש הזה הוא שבר גדול, שתראו למה הוא צמח. כי כל שבר, זה בסוף קודש הבריחו לא נרדם, נכון? הוא עוד איתנו. אם ריבונו של עולם עוד לא סיים את התפקיד והזדקה על כל הדברים, אז גם מזה נצמח. גם מזה נצמח, ואני לא יודע מה יש שם, ואני לא יודע, ואין לי מושג. רק אני יודע שלהתאמת, אנחנו מעולם לא הולכים. אנחנו מעולם לא הולכים, ואנחנו מעולם לא נמצאים שם, ולא נהיה שם. אני רוצה לסיים במשפט אחד. מי שהולך להתאמת שם, כנראה שלא גדל בבית המדרש שלנו, כנראה שהוא לא חלק מהבית מדרש שלנו, כנראה שהוא לא יהיה חלק מהבית מדרש שלנו. הוא גם לא יהיה, אני יודע מה אני אומר, הוא גם לא יהיה חלק מהבית מדרש שלנו. כי זה האנטיתזה. זה האנטיתזה המוחלטת לכל מה שאנחנו עושים פה כל רגע ורגע. שמי שבוחר בדרך הזאת, גם אם הוא בא לשם, עכשיו הבנתם בדיוק מה אמרתי עד עכשיו, גם אם הוא בא לשם לכל מטרה קדושה שלא תהיה. לכל מטרה קדושה שלא תהיה. אולי אני אוסיף עוד משהו. השאלה הגדולה, ואני אומר את זה בכאב לב, השאלה הגדולה היא האם עמונה נלחמים כחלוצים לפני המחנה, או הם נלחמים על הבית הפרטי שלהם. אם נלחמים כחלוצים לפני המחנה, אז מחילה. הדעה היא של המחנה. האם גדולי הדור, מה דעתם? הרב דרוקמן, גדולי הדור, מה דעתם? ואם הם לא מקבלים את דעתם של גדולי הדור, הדור שלנו. הם לא מקבלים את דעתם של גדולי הדור, אז אולי ברגע זה נפסיקו להיות חלוץ של המחנה, והמאבק נהיה פרטי על הבית שלהם. אני אומר דבר מסוכן. אני לא חושב שהם שם, אבל זה ברגע אחד יכול להפוך לכזה מקום. כשאתה חלוץ, לפני המחנה, יש לך אחריות, אתה עם כל המחנה. כשאתה הופך למקום פרטי, אתה לא מקבל את דעת הרבנים הראשיים, מנהיגי הציבור, אתה הולך עם עצמך, אז אין בעיה, זה מאבק פרטי על הבית ועל היישוב, על הגינת ירק ועל הגינת משחקים. אני לא חושב שאנשי עמונה שם, אבל זה בקלות יכול להיגרר למקום פרטי. ובואו נשאיר את זה במקום הלאומי, הערכי והגדול שלו. ולכן אני חוזר ואומר, אנחנו לא שם, אנחנו נהיה כל רגע ורגע עם תושבי עמונה, אנחנו לא נהיה רגע אחד בזמן מה שקורה שם עכשיו, ובטח, כי אתה לא תבוא לראות, יהודים עושים עבירות. אתה תיסע לראות יהודים עושים עבירות? אתה תיסע לראות חרפה? אתה תיסע לראות חילול השם? חס וחלילה. תדירו את עיניכם מהתמונות האלה. אתה תיסע לראות חילול השם? בטח שלא תיסע להתאמן. בטח שאם אתה רוצה להפגין זה לא שם. בטח שלא תיסע לתמוך כי זה לא עכשיו, זה אולי אחרי. אבל לנסוע לראות חילול השם? מי יתיר את זה? איך אפשר להתיר את זה? אז למה אתה נוסע? לא מצליח למצוא שום סברה לנסיעה. חוץ מאקשן. אז מי שחפש אקשן, תחילה, זה לא הבית מדרש שלנו, בעיקר עם כל הנזקים שיכולים לצאת. בעזרת השם נזכה שבמהרה ריבונו של עולם יביא לציון גואל